המשתמה הזאת, זה עוד כלי אחד בכלים שיש לנו בבית החולים, שהיא מלא משימה לא פשוטה, גם לחולים וגם לצוות הרפואי שמתנגד גם לאנשים לעשות לא פשוטות. אני רוצה להגיד תודה להרבה אנשים. אנחנו רואים פה איזשהו מוצר מושלם, נחמד, יפה, מכובד. הרבה אנשים עבדו בשביל זה. אני מדבר במסירות, בחשיבה, כל פעם בפרט. כל מי שמתם לב, במקום יחסית קטן, יש פה קופת צדקה, ויש פה מקום תפילין, יש פה מקום אפילו לשים את הדברים שמתבלים שאסור להשתיף אותם. הכל דבר פה חשוב. ונגיע ישר כוח להרבה מאוד אנשים ואיפה את כל השירות, ונעבר ולכם. עשית, שכבת, ניג'סת, היה לכל לשם שמיים. ותודה לכל אלה שמסייעים לנו יום ולילה. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור חייאני, אני רוצה מחיאות כפיים סוערות, תראו את הפרוכת, זו תרומה של מנהל בית החולים. הפרוכת היא יפהפייה, באמת, אני מסתובב הרבה וראיתי פרוכות על הפרוכת הזאת, היא מאוד מאוד יפה, יישר כוח, זה מה שנקרא, זה כלי ואמרים, והם מפניו למצוות. אני רוצה לכבד את ידידנו, איש צדיק וחשוב, הרב חיים דוד קורנסקי, יושב פה בצניעות, כאילו הוא מוריד את הראש. אבל אני רוצה לומר לכם שאני קצת מכיר קרוב הרבה מאוד מפועלו. אני רוצה לומר לכם שהרבה מקומות עבודה, לאו דווקא בבית חולים, למרות שבית חולים זה אחד המקומות החשובים ביותר. מי שנמצא בחוץ יכול לבוא להתכבד בזמן הזה. והוא עושה פה עבודת קודש, עושה עבודת קודש בהרבה משרדים של עורכי דין, בבורסה ליהלומים, בהמון המון משרדי הייטק יושבים. אנשים הולכים, אבל הדף הלאומי